שלום, היום אני רוצה בעזרת דמיון מודרך לעשות לכם את מה שאנחנו מתחפשים בחג פורים, להיות אנשים שעושים מדיטציה. המדיטציה הזאת היא מיוחדת כי היא אך ורק לאנשים שלא למדו מדיטציה, גם לאנשים שלמדו מדיטציה, אבל היא אפשרית בהחלט לאנשים שלא למדו מדיטציה. ומדובר על 10 דקות שאחרי הביצוע שלהם אתם תרגישו כאילו ישנתם 3 שעות. פשוט אתם מייצרים לעצמכם משהו שאין משקה אנרגיה כמוהו ואין שום כדור עבורו. בעצם אנחנו עושים גם דמיון מודרך. תדמיינו לכם שאתם נמצאים באיזשהו מקום שאתם תבחרו בדמיון שלכם. אין אף אחד לידכם, אבל מה שאתם עושים זה מתרכזים בעצמכם ומתחילים לדמיין שהנה מגיע כדור פורח לקחת אתכם. ברגע שאתם עולים לכדור הפורח והוא מתחיל לעלות מעלה מעלה, אז אתם בעצם טסים לכיוון הענן. זה ענן מיוחד שכאשר אתם תגיעו אליו אתם תבחרו איכן אתם רוצים לשכב בנוצות של הענן. ואם אתם נמצאים שם, אז אתם עוצמים את העיניים משהו כמו 10 דקות, אל תדאגו, אתם תתעוררו לבד, ואז מה שיקרה בענן הזה, אתם תרגישו, בואו נחפש לנו איזה ענן. לא, זה אחסון לענן, ממש לא, אבל ניקח את הענן הפרטי הזה ואתם תהיו בו ותשכבו ותנוחו. וכשתנוחו בענן הזה, האנרגיה תתחיל להיכנס לתוככם, ובשלב מסוים יגיע שוב. מי יגיע? תגיע המוזיקה הזאת, ושוב יגיעו. מי יגיעו? הבלונים הפורחים, שאחד מהם ינחת אליכם, תעלו עליו, ושוב הוא ייקח אתכם למטה, למקום שהתחלתם. זהו, זה כל הפטנט. הנה נחתתם, ואתם נמצאים עכשיו במצב צבירה של 3 שעות שנחתם, ורוקנתם את הראש מכל מחשבה, כולל מחשבה טורדנית. תעשו את זה. מה שלימדתי אתכם היום, דווקא לחג הפורים, להיות אנשים שלמדו שיעור בדמיון מודרך, למדו שיעור במדיטציה, ולמדו כיצד להפיג את המתחים, ולהיות חזקים יותר, ולהמשיך את היום לנתינה ללא תנאי, ואהבת לרעך כמוך.